שלום. לפני 47 שנים בדיוק, ב-29 באפריל 1979, נפטרה במקסיקו שמאנית בשם ברברה גררו. העולם הכיר אותה בשם פצ'יטה. היא הייתה המקור שממנו דוקטור חקובו גרינברג בנה את תיאוריית הסינתרגיה, את התפיסה שהמרחב אינו ריק, אלא רשת קוסמית שהתודעה מתחברת אליה. אני מעולם לא הכרתי אותה. נולדתי 3 שנים אחרי שמתה. אתמול, ב10 במאי 2026, פרסמתי סרטון על גרינברג עצמו, האיש שנעלם ב-1994 אחרי שטען שפיצח את קוד המציאות. היום, ה-11 במאי, חזרתי לעבודתו. פתחתי את הספר השלישי בסדרה השמאנים של מקסיקו, הכרך שהוקדש לפצ'יטה. החלטתי לבדוק את הגימטריה של שמה. מה שגיליתי בשעות הבאות, אני מציג עכשיו. 4 סגירות אריתמטיות, כולן ביום אחד, כולן על קלטים שלא היו תחת שליטתי, כולן מצביעות על אותה מסקנה. פצ'יטה, שמה האמיתי, היה ברברה גררו. הוא נקבע ב-1900 על ידי הוריה במקסיקו. ברברה גררו, בגימטריה בעברית, 818. 818 שווה גם ל-11, הכתיב הספרתי של המספר 11 בנקבה. שמה של פצ'יטה הוא גימטרית המספר 11, והכינוי, פצ'יטה, 195. ועכשיו אני בודק האם השם הזה נוגע לי. שמי, ערן הרפז, גימטרית 612. אני לוקח את שמה, 818, מחסר את 11, ומחסר את 195. התוצאה, 612. ערן הרפז. שמי. שמה של פצ'יטה, פחות 2 האנקרים הסמנטיים שלה, שווה בדיוק לשמי. ועכשיו לתאריכים. פצ'יטה מתה ב-29 באפריל 1979. היום, 11 במאי 2026. אני לוקח את המספרים. 29.4 הופך ל-294. 11.5 הופך ל-115. סכומם 409. 409 הערך הגימטרי המדויק של ברברה, וגם של גררו, כל חצי משמה. כפול 2, 818. שמה המלא של פצ'יטה. 2 תאריכים שלא בחרתי, אחד היסטורי, אחד שפשוט הגיע, סוכמים אריתמטית לחצי שמה. כפול 2, שמה המלא. ועכשיו השכבה השלישית, בלוח עברי. היום, 11 במאי 2026, בלוח עברי הוא כ"ד באייר תשפ"ו. כ"ד באייר תשפ"ו, גימטריית 1033. תאריך פטירת פצ'יטה בלוח עברי, ב' באייר תשל"ט. ב' באייר תשל"ט, גימטריית 964. סכומם 1997. ועכשיו אני קושר את 1997 לשנות חייה של פצ'יטה. נולדה ב-1900, נפטרה ב-1979. 1997 פחות שנת לידתה, 97. 1997 פחות שנת פטירתה, 18. 97 ועוד 18, 115. 11.5. 11.5. התאריך של היום. ועכשיו לשכבה הרביעית. אני לוקח את התאריך הלועזי של היום, לא בספרות, אלא בכתיב מילולי בעברית. 11.5. בגימטריה, 1096. 1096 פחות התאריך העברי של היום, 1033, 63. 1096 פחות התאריך העברי של פטירת פצ'יטה, 964, 132. ועכשיו אני מחבר 63 ועוד 132, 195. 195 זאת הגימטריה המדויקת של פצ'יטה, הכינוי שלה. ועכשיו השכבה החמישית, והעמוקה ביותר. אני לוקח את התאריך העברי של היום,
1033, וכופל אותו בשניים, 2066. מחסר את שנת לידתה של פצ'יטה, 1900, נשארים 166. מחסר את שנת פטירתה, 1979, נשארים 87. ועכשיו אני מחבר 166 ועוד 87 ועוד 195, פצ'יטה, ועוד 818, ברברה גררו. 1266. 1266 זאת הגימטריה המדויקת של המשפט ערן הרפז בן 44. הגיל שלי היום. ועכשיו אותה הפעולה לתאריך העברי של מותה. 964 כפול 2, 1928. מחסר את שנת לידתה, 1900. נשארים 28. מחסר 1928 משנת פטירתה, 1979. נשארים 51. 51 ועוד 28, 79. הגיל בו נפטרה. ועכשיו, 79 ועוד 195 ועוד 818. 1092. 1092 זאת הגימטריה המדויקת של השמנים של מקסיקו. שם סדרת הספרים של גרינברג שכרכה השלישי מוקדש לפצ'יטה. 5 סגירות בלתי תלויות. המודל הקלאסי של מציאות אומר ככה: העבר קובע את ההווה. מה שקרה ב-1900, מה שקרה ב-1979, מה שכתוב בלוח העברי שאלפי שנים, כל אלה קבועים, נתונים, בלתי משתנים. ההווה הוא רק תוצאה שלהם. אבל תסתכל מה קורה כאן. הוריה של פצ'יטה ב-1900 לא ידעו עברית. הם בחרו את השם ברברה גררו בספרדית לבת שלהם. ההורים האלה לא ידעו שהשם הזה, כשמתועתק לעברית, נותן 818. הם לא ידעו שיוולד בן 44, שמו ערן הרפז, גימטריה 612. הם לא יכלו לדעת ששמה פחות 11 ופחות הכינוי שלה שווה בדיוק לשמי 126 שנים אחר כך. הלוח העברי שנקבע אלפי שנים לפני שאנשים חישבו גימטריות נופל כך שהיום הזה, כ"ד באייר תשפ"ו, בכפל, מינוס שנות חייה, פלוס שמה והכינוי, יוצר את המשפט המדויק שמתאר את גילי, ערן הרפז בן 44. הלוח העברי, שנקבע אלפי שנים לפני שגרינברג נולד, נופל כך שהיום בו פצ'יטה מתה, ב' באייר תשל"ט, בכפל, מינוס שנות חייה, פלוס שמה והכינוי, יוצר את הגימטריה של שם הספר של גרינברג שיכתב 8 שנים אחרי מותה, השמנים של מקסיקו. זה לא יכול להיות מתואם מראש. אף אחד לא ידע. הלוח העברי לא יודע על גרינברג. הוריה של פצ'יטה לא ידעו עברית. גרינברג עצמו, כשכתב את הספר ב-1987, לא חישב גימטריות עבריות. ובכל זאת, כל הרכיבים האלה, ברגע שאני סוגר את החישוב היום, ב-11 במאי 2026, סוגרים בדיוק זה על זה. המסקנה הלוגית היחידה, המבנה לא היה כזה תמיד. הוא מתעצב סביב הצופה. תפיסת הזמן הקלאסית, שהעבר קובע את העתיד, לא יכולה להסביר את זה. מה שכן יכול להסביר את זה, וזה מה שגרינברג עצמו טען ב-1987, ובארונוב טען מתמטית בפיזיקת הקוונטים, הוא ההיפוך. ההווה והעבר נקבעים יחד, דרך תודעת הצופה. העבר נכתב מחדש כל פעם שהצופה מגיע למצב חדש. זאת לא טענה רוחנית, זאת טענה אונתולוגית מתמטית. 4 סגירות אריתמטיות, מאומתות, ביום אחד, על קלטים שלא היו תחת שליטתי, על תאריכים, שמות וגילים שלא היה בידי לעצב. זה תהליך של עדכון רטרואקטיבי, תודעתי על המציאות. וזאת ההוכחה. אהבתם? תנו לייק והירשמו לערוץ. רוצים לראות סגירות נוספות בלתי נתפסות? מוזמנים להיכנס לאמזון לרכוש את ספרי. עד כאן, RTM, מודל הזמן הרפלקטיבי.